סרטן של כלי הדם עם הרבה מאוד מדדים שמאוד דומים לתהליכים סרטניים. אם היינו אומרים למטופלים שלנו שזה סרטן של כלי הדם, הם היו עושים דיאטה, היו יורדים במשקל, אבל כשאנחנו אומרים להם שיש להם קצת טרשת עורקים, הם לא מאוד מודאגים. וזה לא נכון, משום שמדובר במחלה סיסטמית, מדובר בתהליך שמתדלק ביום-יום, בשעה-שעה, את המחלה הווסקולרית, ולמעשה אנחנו עומדים היום בפני מצב שכל דיאטן יוכל לתרום להורדה של התקפי לב, כמו שהאמריקאים הכריזו לאחרונה, שבחמשת השנים הקרובות הם מעוניינים להוריד במיליון את מספר התקפי הלב. זו שטות לקבל היום התקף לב בזמן שקרדיאק סיטי יכול לזהות כבר חסימות של 5% ו-10%. האדם הזה הופך מיד לסקנדרי פרוונשן, יכול להנות מסטטינים שחלקם כבר OTC באנגליה, וכל דיאטה יכול למדוד לחץ דם, יכול לברר את הסוכר, את הכולסטרול, את ההיקף, את המשקל, ולתת המלצות לא רק להיות בריא יותר קרדיו-וסקולרי, אלא גם להיות בריא יותר מוחית, ומי שרוצה לדאוג לזיכרון שלו, מוטב שיתחיל עשרות שנים קודם. אז התהליך האינפלמטורי שאנחנו מדברים עליו הוא דומה בעצם, הוא לא ספציפי, ואנחנו רואים תכונות חופפות בין מחלות שמוכרות לנו, דלקת מפרקים, פסוריאזיס וכלי הדם החולים שלנו. אנחנו מדברים על אנדותליאל דיספנקשן, וכל גבר שבגיל 50 יש לו ארקטייל דיספנקשן, שיועיל בטובו ללכת לקרדיולוג, כי בעוד 5 שנים הוא יקבל מיוקרדיאל אינפרקשן. ודרמטי ככל שזה נראה בחמש בבוקר כשמחישים אותך ליחידת הצנתורים וכולם לובשים ירוק ועוטי מסכות ומוניטורים וביפרים ואמבולנסים, זו מחלה שמתחילה לפני ההיריון, נמשכת בהיריון, קיימת בילדות, ומה שאני מציג לכם כאן בשקף הזה זה איך לזהות את התהליך מתחת לפני השטח. כי כשזה מגיע לפני השטח, יש כבר גיידליינס, כולם יודעים מה לעשות, ואוי ואבוי לנו אם לא נעמוד בגיידליינס. אתם מכירים טוב כמוני את ההיבטים המטבוליים של המחלה. אנחנו מדברים על תהליך מולטי-דיסציפלינרי, וכשאנחנו רוצים לתת היום מזון אנטי-אינפלמטורי, אנחנו צריכים להבין מדוע יש באוכלוסייה דלקת תת-קלינית, נמוכת עוצמה וסמויה. זה בגלל שאנחנו שמנים, והשומן המרכזי, הקילוגרם העמוק הזה בבטן, הוא יצרן של דלקת. הפתולוג יכול היום להראות לנו את ההבדל בין שומן מודלק ושומן לא מודלק. אתם יודעים שאי אפשר לרמות ליפוסק שלא יעזור, צריך להוריד במשקל. ולמעשה המחקרים האחרונים שאתם מכירים יותר טוב ממני מלמדים עובדה אחת חשובה. קודם כל ירידה במשקל, לאחר מכן בחירת המזון שכנראה יש בו ניואנסים, יש הבדלים, יש חשיבות למרכיבים, אבל מה שקובע זה קודם כל הירידה במשקל, ואני מזמין אתכם לעיין במחקר הזה שראיתם בחודש האחרון, שמדגיש בסופו של יום את הירידה במשקל. והסיפור הזה של נורמל BMI הוא פסה. אנחנו יודעים היום שיש נורמל BMI אובסיטי, אנחנו יכולים לזהות את ההליכים בטווחים של BMI 22 עד 24 עם קליר קאט שינויים באנדותליאל דיספנקשן בטווח ה-BMI של הנורמה. אבל אני מסכים איתכם שהלוואי וכולם יגיעו ל-BMI של 25 או קצת פחות, ואז אולי נדבר על נורמל BMI. צריך להסביר למטופלים שכל הנושא של ההגנה של ה-HDL הרבה יותר מורכב, ואתם בוודאי תשמעו את זה בכנס הזה. בזמן דלקת ה-HDL הופך ממולקולה אנטי-אינפלמטורית, אנטי-אוקסידנטית, אנטי-אתרוסקלרוטית, למולקולה שמאבדת את התכונות האלה, משנה את פניה, ולכן אני מציע לא להתלהב יותר מדי
מהמספרים שהמטופלים שלנו מביאים לנו ואומרים, אבל יש לי HDL גבוה והוא יוגן עליי. לא בטוח. אנחנו מדברים על תהליכים שהם תלויי גיל, הריסק פקטור הגדול ביותר, אין מה לעשות הוא הגיל. אנחנו מדברים על תהליכים של אינסולין רזיסטנס שמלווים בתהליך דלקתי נמוך עוצמה, ואתם מכירים את הדבר הזה ויודעים טוב, ואנחנו פשוט מרעילים את עצמנו כל יום וכל היום, ואנחנו בודקים את הסוכר בצום, כי לא נעים לנו לראות מה שקורה לא בצום. מי בכלל נמצא בצום? אתם מכירים את הסיפור הזה מצוין מטריגליצרידים? שיש ויכוח גדול מאוד עם מה שמייצג את הסיכון, זה הפוסט-פרנדיאל, וכל הנושא של הפוסט-פרנדיאל מוכר לכם, והסוכר זה דבר שנמצא היום כגורם מכריע בהתנאה, בהדלקה ובהחשה של אנדותליאל דיספנקשן, עם תהליכים מטאבוליים מורכבים שאתם מתמצאים בהם. הדימות באה לקראתנו, ניתן היום להדמות את התהליך הדלקתי בבדיקות פט ברורות, והכירורג הווסקולרי שרוצה לנתח לנו את הקרוטיס, מוטב שישלח אותנו חודש קודם לקחת סטטינים, כי אז הפתולוג יגיד לו שהפלק האתרוסקלרוטי הוא הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שקט. הקרדיולוגים מכירים את זה מצוין, הם תמיד שולחים את החולה חודש לפני ה-PCI לקחת סטטינים, כי הם מקבלים הרבה פחות מיקרו-אינפרקשן, והם מקבלים הרבה פחות פלקים רגיזים. למרבה הפלא, אוטם שריר הלב מופיע דווקא בעורקים שלא חסומים לגמרי, אלא בדרגה של 30-40%. יש שם את הפלקים הפעילים שקשורים במרכיבי התסמונת המטאבולית, והם אלה שפוגעים בגלל האירוזיה שלהם ב-5:30 בבוקר. ולכן בסך הכל אנחנו צריכים להבין שהתהליך הדלקתי הזה הוא תהליך מורכב, שאנחנו יכולים לתרום לו רבות. תשלחו את המטופלים שלכם למדוד לחץ דם. אנחנו לא מודדים יותר לחץ דם במרפאת הרופא. אנחנו מבצעים 24 שעות הולטר מוניטורינג של לחץ דם, אנחנו מטפלים בלחץ דם לילי, אנחנו יודעים שחלק מלחץ דם לא מזוהה בפגישה עם הרופא או עם האחות, ולכן בעצם הדיאטן היום עושה תפקיד חשוב ביותר שמחליף את הרופא הראשוני בקהילה, שבגלל העומס הבלתי מתקבל על הדעת על הרפואה הציבורית, הולך ומאבד מהזמן ומהיכולת למניעה ראשונית. וזה התפקיד של כולנו. כי לנו, בפגישה עם המטופלים שלנו, כשאני מדבר על האוכלוסייה הנוכחית כאן בעולם הזה, יש לנו קצת יותר זמן להדגיש את החשיבות המולטי-דיסציפלינרית. זה לא רק המזון הנכון, זו הגישה הנכונה.